כן, דברים מיוחדים, שזיים אחר, חוב מפוחדים, שירינים, עוגיות ודברים האלה. גור וסבזי, חודש לסבזי, כבא ברנג'י, קונדינו קודי, אורז עם האורז עם התעדיק. יוזסר, אמא שלי, מודרים, היה מכריח את הילדים לעשו. יוזסר. היץ' קס, תוסוכני מחבית, פגעת פדרים. פגעת פדרים. כל הסיר. تمام قبل ما را می بردیم سفید می کردن سفید یعنی کاشر می کردن تمام همسرا جمع می شدن می بردن قبل ما همه را کاشر کنن